הטיפ של היום מבוסס על מערכת שלמה של ביקורות לקוח סמוי על בנק דיסקונט. הטיפ של היום הוא לא לפתוח חשבון בבנק דיסקונט, לא משנה מה מבטיחים לכם. ולמי שיש חשבון בבנק דיסקונט, לסגור אותו לאלתר. אני ממליץ מניסיון טוב שיש לי על בנק לאומי, סניף הוד השרון לפחות. ומה הסיבה? הסיבה היא, א', תקשורת. אתה מתקשר לסניף, אתה לא מגיע במרבית המקרים, אתה נזרק לטלבנק. טלבנק לוקח ממך הודעה, והם שולחים לסניף, והם עוד אומרים לך שתוך פרק זמן מסוים הסניף יחזור, מה שהם לא עושים. דבר נוסף, אין מייל. אי אפשר לשלוח שום דבר במייל. רק בפקס. לעומת זאת, בסניף לאומי יש לי מייל עם כמה אנשים שונים והם עונים מיד. ודבר אחרון, כשיש צו בית משפט המורה לבנק דיסקונט לסגור את חשבונותיי ולהעביר אותם לבנק לאומי, בנק דיסקונט חושב כנראה שהוא מעל החוק, עושה העברה, מרבית העברה של תיקי ניירות הערך, כן, אבל משאיר אצלו כ-53,000 שקל בשלושה חשבונות שהם יתרת מזומנים, למרות שהוראות הקבע בוטלו, למרות שאין צ'קים בוטלו, חסומים, למרות שאין כרטיסי אשראי שלושה חסומים. מי חושב לעצמו בנק דיסקונט? אז אני, בעקבות הטיפול הזה, אני אפנה גם להנהלה, גם לוועדת הביקורת של הדירקטוריון, שתבצע חקירה על סניף בלפור דיסקונט, על המחלקה המשפטית שנותנת לו גיבוי בדרך כלל, כך נמסר לי, ועל מחלקת תלונות הציבור שלא ידע לבצע את עבודתה, וכמובן נפנה לפיקוח על הבנקים. אז דעו לכם, בנקים הם לא מעל החוק, אבל בכל מקרה שאתם נתקלים בכך, מיד לפנות לפיקוח על הבנקים, זה המוסד שאצלו צריך להתלונן. אגב, המוסד הזה טוען שתלונה אליו צריכה להגיע רק לאחר שמוצו ההליכים של תלונה בתלונות הציבור. אז תעשו את זה. שיהיה לכם יום טוב ושתלמדו להפיק לקחים מניסיונם של אחרים. תעבירו את זה הלאה.